לאחר שאתם מתקינים, מתווסף לכם כזה אייקון. אתם לוחצים עליו. יש לכם פה הרבה פייקים, כלומר חיקויים. יש פה פייק פרזנט בטרי, שזה הופך, כאילו זה, טוב אני אדגים. אתם בוחרים כמה אחוזי סוללה אתם רוצים, נגיד 0. וי-פיי, לא יודע איך שאתם רוצים, אתם עושים choose background. בוחרים תמונה כלשהי, למשל זאת. go. זהו, עכשיו זה מראה לכם שנגמרה סוללה. אבל אז זה מפסיק רק כשלוחצים על זה, וזה חוזר למצב רגיל. אתם רואים? בשביל להתחיל מחדש אתם יוצאים ונכנסים עוד פעם לפייק ראש. טוב, את הבטרי הראיתי. פייק your alert עוד לא הבנתי. פייק recovery mode, זה פשוט נכנס ל-recovery mode בכאילו. בשביל לצאת מזה לוחצים על כפתור בית. פייק ראש choose background. זה פשוט עושה כל הזמן reboot.